אבל לא בריכוזים אדירים כאלה, לא בריכוזים של 10,000, ריכוזים של 10, מאות, אבל בהחלט מתלהטים. הטרקטור הזה רתומה לו מדשנת שהוסבה לטובת העגורים, ממלאים אותה בגרעיני תירס יבש והוא מפזר לאורך כל היום. אוקיי, בסדר. הוא יעבור קרוב הטרקטור, לא לעמוד, בסדר? כשהוא עובר, לא לעמוד כי העגורים יגיעו ממש קרוב. העגורים יודעים בדיוק מי זה הטרקטור שנותן להם אוכל. אנחנו מסתובבים בשטח עם הטרקטור שלנו, הם לא ממש שמים עלינו. ברגע שנכנס הטרקטור שמאכיל, אתה רואה תכונה שכל השדה מתחיל לנוע לכיוון הטרקטור. מי שאמר מוח של ציפור, לא ממש מבין מה הוא אומר. יש להם לא מעט בראשת קטן שלהם. הנה, לאט לאט הם יגיעו לכאן, הם מלקטים שם. כל הגור כזה צריך לאכול כ-200 גרם זרעים ביום. לא בטוח שכולם אוכלים מספיק, אבל בכל זאת זה משאיר את האלפים במקום אחד. מכונת פופקורן ענקית. No, нравится? Маски прикройте. תראו את המגלנים, תראו מראה כזה לא רואים באף מקום, תראו מה הולך כאן. לא, видел? Не говори, Дома. Это уже специально. Разбуди ее. דרך אגב, האיש שמצלם אותנו שם, זה צלם הטבע יוסי אשבל, צלם הטבע המפורסם ביותר בישראל. אני בטוח שאתם ראיתם תמונות שלו. צלם באמת אחד הכי טובים שיש לנו. אם לעשות מכולם. כולם רואים את התפסות האדום שיש לבוגרים. בעצם עד שלא תפסו את העגור ביד לא ידעו שאלה לא נמצאות אדומות מה שיש להם על הראש. יש להם קרחת או חצוף שהעגור יודע להסמיק אותו ברגע שהוא מתרגש, שמחזר, הצבע נהיה עז יותר והכתם נרחב עד לאורך כשהציפור מבוגרת. משני בני הזוג יש את הכתם הזה. עוד דבר אני רוצה שתסתכלו,
מה שנראה לנו כמו נוצות הזנב של העגור, אלה לא נוצות הזנב. לעגור יש זנב קצר שמוחבא מתחת לנוצות שנקראות שלישוניות, אצל רוב מן הערכות אלה נוצות קצרות ולא משמעותיות. תראה את הסכנאים שם, מסבולך הסכנאים. לא, חבר'ה, תראו, מגיעה להקה של סכנאים, לא, היא עוזבת אותנו, היא מתרחקת מאיתנו. אוקיי. בדרך כלל סכנאים עושים שרשראות ארוכות כאלה כשהם מודדים. אני רוצה שוב לחזור אל הנוצות האלה. חבר'ה, הנוצות האלה אצל רוב מיני הערכות לא משמעותיות בקצור עברות העמה. אצל העגור הם התארכו והפכו להיות נוצות רעבה. בעונת הכינון וגם פה באזור החריפה הם מנפחים את הנוצות האלה ומשתמשים בהם לרעבה. רוקדים מאוד יפים, אנחנו מקבלים פה חלק מרפרטואר הריקודים. תראו, יש כאן פרט אחד שממש זוכר את הנוצות, יפה לראות את זה. שומרים על קשר גם באזור החריפה, רוקדים מאוד יפים. תראו את התנועה הזאת, לא מכיל הרבה.